בשנים האחרונות פיתחתי כמה הרגלים טובים, כמו שחייה בים, ריצות קצרות, בכוח מתפרץ, הרמת משקולות, מדיטציה וטבילה במים קרים. אחד החברים שפגש אותי אמר לי שאני עובד מאוד קשה, כביכול שזה עבודה בשביל להרגיש טוב, בשביל לשפר את איכות החיים שלי. עכשיו זה מעניין, כי אנשים שיש להם הרגלים רעים, לדוגמה, שתיית אלכוהול מופרזת כל יום, כביכול כאילו להשתחרר, או עישון סיגריות ברמה יומית, כי זה כאילו מרגיע אותם, הם לא מרגישים שהם עובדים בזה. מבחינתם, זה שגרת החיים שלהם, כביכול יש להם גמול רגעי טוב יותר, מאשר מה שהם מפסידים, כמו איכות חיים ובריאות. עכשיו, כדי לעשות התמרה ולפתח הרגלים טובים, צריך לעשות איזשהו שינוי במיינדסט. צריך לעבוד בשיטה מסוימת בשביל להביא את עצמנו לזה. ואז אנחנו יכולים להתחיל לפתח הרגלים טובים ואפילו ליהנות מזה. עכשיו, בהתחלה זה לא יהיה פשוט. אבל בוא נזכר בסיגריה הראשונה. היא גם לא הייתה כזאת טובה, נכון? וגם המשקה, היינו צריכים לשתות שוב אלכוהול, ושוב, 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 עד שזה נתפס, וממש השפיע והפך להיות חלק מהחיים שלנו. אותו דבר גם בהרגלים טובים. רק שהסוף הטוב הוא שבהרגלים טובים אנחנו גם נרגיש טוב יותר. וכמו בהרגלים הרעים, אנחנו נרצה להמשיך ולשוב, לעשות את זה שוב ושוב ושוב, כי אנחנו נראה שזה עושה לנו טוב. שיהיה אחלה יום.